גרעין נמצא בתוך האדמה, נמצא בתוך הסביבה. בעולם שלנו הסביבה פועלת אוטומטית על הגרעין, ואז הוא מתחיל לגדול. ברוחניות אנחנו צריכים לעורר את הסביבה שהיא תשפיע עלינו, לעורר אותה. שיהיה חום מתאים, מינרלים, שמש. אנחנו צריכים לעשות את זה. זה נקרא העלאת מן. בפנים כאן זה אני, נקודה שבלב. כל היתר זה הבורא, רק בכל מיני צורות. סביבי קיים. אני בסופו של דבר מעורר אותו.